שנת 2026 עם ישראל חי, עדיין כאן עומדים על הרגליים בלי די. כמו בשושן אז גם היום זה מבחן, אומן הרשע קם אבל הוא לא מוכן. בא בתחפושת מחליף מסכות, אבל מרדכי לא נכנע למכות. יושב בשער עומד מול כולם, הגורל להתהפך עליו ועל כל העולם. מעבר לשמחה המון על הבך, אור עליון מאיר, זו המהפכה. זה הפור וזה גורל, אבל אנחנו קובעים עם אמונה בלב את הגזרות קוראים. אסתר לימדה גם כשהפחד חזק, אל תוותר, תצעק, תזעק כמו ברק. המן של היום יש לו 1000 פנים, שנאה ברשת, זהב ושקרים לבנים. אבל אנחנו דור של אור וניצחון. מרדכי אומר תילחז, זה הזמן ונכון. תחפושת כן אבל בלי זיופים, נראה את הלב בלי מסקים שקופים. רעשן על הראש של המן, בום בום, משלוח מנות אהבה מכל מקום. שנאה נמסה כמו שלג בחום, כולנו אחים, זה הכוח היום. מעבר לשמחה המון על הבך, אור עליון מאיר, זו המהפכה. זה הפור וזה גורל, אבל אנחנו קובעים עם אמונה בלב את הגזרות קוראים. תראה איך השם שומר מאיר פנים, עם אחד מאוחד, דור של מאמינים. פורים זה לא רק יום של שמחה,